קהל יקר, אתם המתנדבים והמתנדבות נמצאים בחזית הנתינה. אבל כל זה לא היה יכול להתקיים בלי ידידי ותומכי הארגון הנמצאים בעורף. המברך הבא הוא איש עסקים ויזם בינלאומי, ידיד קרוב ותומך נלהב של יד שרה. אדם ששם את ליבו וידיו בפרויקטים ושירותים רבים של הארגון, ובראשם מרכז פרנקל לרפואה דחופה, חדר המיון החדשני של יד שרה. כן. בין תפקידיו הרבים, תפקידיו ועיסוקיו הרבים, הוא גם נושא בתפקיד נשיא המועצה הבינלאומית של יד שרה. אני שמח ונרגש להזמין לבמה את מר אהרון פרנקל. מכובדיי, המתנדבים בעם, מתנדבי יד שרה, מתנדבות יד שרה, אורחים יקרים, כבוד המייסד והדינמו שמאחורי יד שרה, ראי כאח לי, רבי אורי לופוליאנסקי היקר ורעייתו מיכל היקרה, המנכ״ל מוישה כהן שעמל ימים ולילות, אורחים יקרים, מכובדיי כולם, באנו הערב להודות, להלל, לשבח, לפאר, להעלה ולקלס את כל העושים במלאכה, במלאכת הנתינה, מלאכת הענקת הטוב בארגון יד שרה. לדעתי אין ארגון כזה בעולם. יום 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 יום, שעה שעה, אלפי מתנדבים, עשרות רבות של סניפים, מאות מיליונים של סוגי ציוד ניתנים בעזרה לחולים, לנזקקים, לנרפאים, ברוח טובה, באהבה. אין דבר שעולה על התחושה הנעלה של לתת, ואתם יודעים את זה כל אחד מכם. אהבת הטוב היא במעשה, ככה אומר הרב קוק. אתם אנשים שעוסקים יום יום בנתינה, בחסד, והתחושה הרוחנית, התחושה הנעלה של לתת, היא המרפא לכל נפש. כל אחד מכם יודע שהוא מגיע הביתה אחרי יום שהוא עוזר לאחרים, יש לו תחושה טובה, תחושה רוחנית. כמו שאמר דביר, בעצם אנחנו אגואיסטים.
היה קשה לדמיין לפני יותר מ-45 שנה שהגעתי לביתם הצנוע של אורי ומיכל בירושלים בעזרת תורה, דירה קטנה, אבל בכניסה היו כמה מדפים עם ציוד דל. קשה היה לדמיין את מה שאנחנו רואים היום. מיליון איש בשנה נעזרים ביד שרה. גם העוזרים והמסייעים והמתנדבים נעזרים על ידי מה שהם נותנים לציבור שכל כך זקוק לנו. הציבור שאנחנו משרתים אותו ברגעים קשים שלו, ברגעים שהוא סובל, ברגעים שהוא זקוק לנו, ברגעים רגישים שלו. ארגון יד שרה הוא ארגון חסד, ארגון של נתינה, הוא ארגון שהפך את החיים שלנו ליותר טובים. ואנחנו שמחים, כל אחד ואחד מרגיש חלק מיד שרה. מה זה יד שרה? זה אתם, האנשים, המתנדבים, העובדים, המייסדים, התומכים, כולנו יד שרה. דווקא בשנתיים האחרונות, שהעולם עמד לפעמים מלכת, והיו סגרים, ממש בהתחלה, רב אורי מתקשר ואומר, צריך לעשות משהו. ואיך לא? יד שרה הביאה בחודש, חודשיים הראשונים, 5 מטוסי ענק, עם אלפי מחוללי חמצן, עם מאות יחידות של חמצן, עם מסכות, לפני הזמן, ארגונים ידועים, המוסד ניסה להביא, אבל יד שרה בפועל צעידה את כל הסניפים בכל מה שצריך, ביעילות, במקצועיות, בענווה. אין מה להרחיב, כולכם יודעים יותר טוב ממני. זה כמו שאמר דביר, זה לא רק ציוד, זה לחצני מצוקה, זה טיפול למבוגרים וילדים, טיפולי שיניים, זה הדרכה בנושאים שונים, זה חיסוני קורונה, חיסונים אחרים, חדרי מיון שמשחררים בעשרות דקות ספורות את הסובלים הביתה למקום שיהיו יותר בטוחים, בלי סכנות שיש היום בבתי החולים, ובמקום לחכות במיון שעות, שעות רבות. רבותיי, זה ערב שלכם, המתנדבים. אנחנו באנו להודות לכם מעומק הלב, ואני מצדיע לכולכם. תמשיכו, תתחזקו בעניין, תהיו תמיד בצד של הנותנים, אבל תהיו תמיד ליד אלה שזקוקים לכם, ותהיו מוכנים לעזור להם בכל דבר ועניין. ברוכים תהיו, חג כשר ושמח. תודה רבה. תודה רבה למר אהרון פרנקל. תודה רבה.